וגם אז יש לך חומות, וגם אז יש לך סוערים, ואז עושים לך עוד ועדות וחקירות, ואתה בטוח, ואתה לא בטוח, ואתה אומר למי שאני בכלל להשתחרר, ובסוף אתה יוצא מהדלת. אז נכון שהעבירו אותך מהדף לדף, אבל לכיוון הדלת. אני שם משהו תפיסות, אני לא... כאילו היה משהו דקות שם שתפיסות, אני לא... מה שאתה מנסה לומר, שבראש שלך אתה מנסה לאחז במה שאני אומר, ואז בגלל שאתה מנסה לאחז במה שאני אומר, אז אתה בעצם חובש דודו מקרה לקרה. זה בעצם מהות השאלה שלך. מהות השאלה שלך זה שאתה בעצם מנסה באופן כללי, זה הרי אותה שאלה שאתה שואל אותה הרבה פעמים, אתה באופן כללי לוקח את מה שאני אומר ומנסה לאחז בזה, להגיד אוקיי, ככה אני חושב. אתה מנסה כאילו לבדוק מה אני אומר ולהתחיל לחשוב ככה. או להתחיל להתבונן ככה. תבדוק, תבדוק. לא, אני לא מבין. לא, לא הבנתי את מה שאתה אומר לי. היא שואלת שאלה. אז אני מביא לזה תשובה, זה תפיסה. אתה עכשיו מנסה לתפוס את מה שאני אומר, אתה מנסה להגיד, אוקיי, וואלה, ככה אני אחשוב. אוקיי, אני אתחיל לחשוב ככה, אני אתחיל לעשות ככה. אתה כאילו לוקח את מה שאני אומר, מנסה לתפוס אותו. אוקיי. ואז אתה אומר, רגע, אבל אם אני תופס אותו, אני אזמין עוד פעם בכלא, אז מה עשינו? ולכן אתה תמיד חוזר על אותו שאלה של רגע, אבל אתה מעביר אותי מכלא לכלא. אתה תמיד חוזר על השאלה הזאת. לא, כן, אני רואה. מה התשובה? נכון, יש פה שתי תשובות. תשובה ראשונה, אם תצליח, אני רוצה שתתפוס משהו שהוא כל כך גדול, שאתה צריך לתפוס אותו עד רבה. נכון, בסוף אתה צריך לתפוס משהו, אבל אתה צריך לתפוס משהו אחר. התשובה הפוכה, לא, אתה צריך להפסיק לתפוס. ואם תחווה את מה שאני מסביר, ולא רק נסה לאחז בו כאמונה, אז ישחרר אותך מהתפיסות. עוד פעם, אני אומר שלכל דבר יש הפך. לכל דבר יש יתרון וחיסרון. אם תאמין למה שאני אומר, נתקעת באותו בעיה כמו קודם. כי עכשיו כל פעם שקורה לך, רגע, יש יתרון וחיסרון, יש לי, אני מאמין ש, מאמין ש, מאמין ש. וזה לא עזר כלום, אבל אם אתה תפסיק להאמין ותתחיל ליישם את זה בשטח, מה זה אומר ליישם בשטח? שכל פעם שאתה רואה יתרון, אתה שואל את עצמך מה החיסרון. אם אתה מרגיש שיש יותר יתרון מחיסרון, אתה לא נח ולא שקט עד שאתה מוצא שיש אותו כמות חיסרון בדיוק כמו יתרון. אם אתה יש לך משהו שעושה לך רע, אתה אומר, אני רואה חיסרון, עכשיו אני אכריח את עצמי למצוא את היתרון, ולא יתרון קטן, אלא יתרון בגודל של החיסרון. אם אתה מתחיל לעשות את זה ביום-יום, וכל פעם שאתה רואה משהו, אתה אומר, עכשיו אני חייב לעצמי להכריח לעצמי מה ההפך שלו. לא מאמין ש... אני עכשיו חייב למצוא. זה צבע צהוב, אני עכשיו צריך להוכיח לעצמי שזה ירוק. אוקיי. תוכיח, איכשהו. יש לי שאלה. אם תעשה את זה, אז אתה תעבור טרנספורמציה של המוח שלך, פתאום משהו ישתנה. לא, אבל זה עצמו מה שאתה אומר לדוגמה. לדוגמה, כי מה שאני... אוקיי, אז... מזה שזה היה שונה, עכשיו זה עובר להיות שזה יותר שווה. גם. עכשיו, זה יום להציל אוקיי. לא בדיוק. עוד פעם, כי אתה אומר את זה עכשיו כמי שמסתכל בחוץ על התהליך. שזה בסדר. אבל אתה לא באמת עשית את מה שאמרתי. זה גם בסדר. אני רק מסביר שאתה לא עושה, אתה גם במחשבה. מבין מסוים זה טוב מאוד שאתה בודק לפני שאתה עושה, האם מה שאני עושה היא בכלל לעזור לי. כי למה לעשות אם אני לא אומר שזה לעזור לי? כי מה אני אקח להתחשב לעשות מדיטציה? לא עשיתי מספיק אם אתה עשיתי טוב. מה לעזור לי שאני עושה מדיטציה? לא, זה לא ממש אחר. תלך עוד קדימה במהלך. כי אם אתה באמת תשאל את עצמך מה ההפך, מה ההפך, מה ההפך, אתה בסוף תגיע למצב שלא תבדיל כבר בין כל אחד לבין יש נפרדות. אתה כרגע משוכנע שיש הבדל בין להגיד יש הבדל לבין להגיד אין הבדל. אוקיי. בזה אתה משוכנע. כשבמוח שלך תצליח להגיד, וואלה, להגיד שהיד הזאת היא לא כמו היד הזאת, זה בדיוק כמו להגיד שהיד הזאת היא כמו היד הזאת, סיימת את המשחק. אני מבין, כשאתה יכול להגיד אין הבדל, אתה יכול להגיד יש הבדל, ואף על פי כן אתה לא מבדיל בין להגיד יש הבדל, להגיד אין הבדל. כאילו,
למקסימום שלהם. אולי יש להם. אין זה, אין הבדל. יש זה, יש הבדל. אין הבדל בין השלהם. כאילו כל הסבל שלי זה בעצם ההתנסיות שאני בונה בשטח. כל הסבל בעצם נמצא ברמת מה שאמרת זה מדויק, אבל לא. לא ביחסיות, בהפרדה שאת עושה בין יחסיות למוחלט. זה גם בסדר להיות, להסתכל על דברים באופן יחסי, אבל שבאופן אבסולוטי תבין שזה גם, גם שהיחסי לא יהיה נבדל בין יחסי לאבסולוטי. עדיין יכולה להגיד זה יפה, זה לא יפה, אבל שבתפיסה שלך לא תבדילי בין מצב שאת מבדילה למצב שאת לא מבדילה, ואז את יכולה להמשיך להבדיל, אבל את לא באמת מבדילה. הבנת? את יכולה להמשיך להבדיל, אבל את לא באמת מבדילה בהבדלים. אני לא אומר לך, אל תגידי זה יפה, זה מכוער. אני אומר, תגידי זה יפה, זה מכוער, אבל בלב שלך תרגישי שזה לא משנה אם אני אומר את זה יפה, זה מכוער, לבין אם אני אומר את שני מכוערים, לבין אם אני אומר את שני יפים, לבין אם אני אומר את אני לא יודעת מי יפה מכוער. לא. לא, את עדיין יכולה להגיד זה יפה, זה מכוער. עדיין תוכל להיות שם, להזדהות, לרצות, הכל. בשורש זה אותו דבר? אה? כי בשורש זה אותו דבר? כי אם אתה תהיה מספיק ישר וכנה עם עצמך, אתה לא באמת ידע כלום. אפילו זה שאתה מבדיל בין להבדיל לא להבדיל, גם את זה לא תהיה בטוח. יש מצב שאתה כל כך ישר עם עצמך, שאתה באמת לא יודע כלום. לא שאתה אומר, וואלה, אני לא יודע כלום. אתה לא מספיק ישר עם עצמך, אתה עדיין מתחכם. אתה כל כך כנה עם עצמך, שאתה באמת לא יודע כלום. כלום. מאיפה זה בא? מה? מאיפה זה בא? מכנות. שלך מול עצמך. את לא יודעת כלום? לא, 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 שאת מעצמך לא יודעת כלום, לא שאת אומרת, וואלה, אני לא יודעת כלום. את לוקחת את כל מה שעובר לך במוח, ובודקת, אני בטוחה בזה, וזה לא, וזה לא מופיע יותר. מה? אה? אבל זה עד הסוף, כי אם מופיע, אז אני לא יודע כלום, אז אתה עדיין, כן יודע. אתה יודע שאתה לא יודע. כן, אתה עדיין יודע משהו, אתה עדיין יודע כלום. לא יודעת. יש תהליך של להיות אמיתית עם עצמך. וזה אומר כל מחשבה, תחושה, רצה, אני בטוחה, אני לא בטוחה, מי אמר, אולי לא, אולי הפוך, איך אני יודעת, אולי אני מספק בכל מה שאתה. איפה זה מוביל? למצב שבו, עכשיו, לא בעניין של לשקר, לא בעניין של להגיד לא, אני אגיד שהוא יפה, אני אגיד שהוא מכוער, לא. במובן של, אני מבינה שאני חושבת ככה, אבל למה? מה יש מאחורה? אני בטוחה שזה ככה, מה יש מאחורה? מה יש מאחורי כל ההנחות הסוד שלי? ואם פעם אחת את צריך לראות מה יש לפני, אז אחר כך כשתניח להנחות הסוד, את תחווי אותם אחרת. המקום של אני לא באמת יודעת שיש הבדל. אני אפילו לא באמת יודעת שאני מבדילה בכלל. לא רק שאני לא יודעת שיש הבדל, אני גם לא יודעת שאני מבדילה. אני אפילו לא מבדילה בין המצב שלא הבדלתי למצב שאני כן מבדילה. צמצום של זה. טוב, אתה הבנת מה ששאלת? טוב, הבנת את הנושא? האם לא בשביל לעשות את זה צריך להעלות למודעות את המחשבות? צריך להעלות למודעות המחשבות, אמת. מה שאנחנו עושים כל הזמן, זה לוקחים מחשבה. לוקחים, מה יש מאחורה? למה אתה לא רוצה תוציא עוד שכבה? למה אתה לא רוצה עוד שכבה? למה אתה לא רוצה עוד שכבה? למה אתה לא רוצה עוד שכבה? למה אתה חושב עוד שכבה? למה עוד שכבה? עד שאתה מגיע לשום מקום, מפעם אחת תגיע, תשב שם, אז אחר כך גם כשזה יצא החוצה, אתה כבר תחווה את זה אחרת. כאילו להגיע לפני המחשבה, לפני שהמחשבה נכנסה, זה הזמן שאין לך שום הבדל בשום. בזמן שאת לא יודעת, אם את יודעת אפילו מה זה הבדל, לא שאין הבדל, את אפילו לא יודעת מה זה הבדל. אין מחשבה עדיין. מה? אין מחשבה, אני לא חושבת בכלל שזה קוס. לא, לא שאין מחשבה. אפילו אין מחשבה שאין מחשבה. כן, נכון, משהו כזה. משהו כזה. מה זה אומר? אני לא יודע. משהו מעין זה. בהנחה שמחשבה זה הגדרה, כמובן לפני הגדרה. כן, אבל היא הגדרה עצמה בכלל. אפילו אין הגדרה, אם יש הגדרה, אין הגדרה. כל מה שאני אומרת עכשיו, זה כבר אחרי. כן, זה כבר אחרי מה שקרה, כאילו לפני של... מה אתה אומר? לא, איזשהו פעם, לא, הראש שלי כאילו, הראש כאילו, הוא מרגיש כמו, מנסה לצמצם את זה, הוא מנסה להגדיר את זה. כאילו, מבית מסוים אני מנסה להבין מה אני מחפש, אבל לא מבין מה אני מחפש בכלל. כי מה שאתה מדבר שאני מחפש בכלל, זה משהו שאני אפילו לא יודע את הצורה שלי. אתה
למה? אתה יודע שהוא בצורה של כלום. אתה רק צריך לדעת לתפוס את זה. מה זה עבור כלום? מה שתחשוב שזה זה, זה לא זה. מה הסיפור? לא הבנתי מה עכשיו אמרת. מה אתה רוצה? זה מה שאני שואל את עצמי כבר כמה ימים. נו, אז נסה להבין מה אתה רוצה. מה את רוצה? מה אני רוצה? כן. תגיד לי שאני רוצה להביא להיות מושבת. רוצה שאני רוצה להיות מושבת? כן. מה את חושבת שהוא רוצה? להיות מושב? ברור. אני יכול לתת לך לתת לו טיפ? תגידי לו, תקשיב, קח טיפ, תפסיק לרצות להיות מושב, להתיק את המושב. אם אתה רואה, אם את רוצה להביא שתו, פשוט תפסיק. אני רוצה את זה כאילו חיסרון, אני רוצה את חיסרון. נכון. אה, עדיין, לא עדיין. אז אם אני רוצה לאכול... לא שאתה פשוט תחליטי שאת מושבת לזה. אז אם אני רוצה לאכול עכשיו, זה... אני לא חושב שאני רוצה, מה את רוצה? מה את מחפשת? הכי טוב שיש. מה? הכי טוב שיש. הכי טוב שיש? מה הכי טוב שיש? הפנימי שלי יודע מה טוב שיש. אוקיי, בינתיים עד כה. פעם אחת לא הצליח למצוא את זה. זה עכשיו טוב, ויהיה יותר טוב. אז זה לא הכי טוב שיש. נכון. תמיד יש יותר טוב מהכי טוב. אז זה לא הכי טוב, אז מה עשינו בזה? אז מה עשינו בזה? התקדמנו, התקדמנו. לאיפה? עד... עד ש... עד שאני אומרת, הבנתי את החיים, תודה, בוא הולכת. אוקיי. למה ללכת עם הבנת? אה? אז את כאילו... כי עכשיו לא מעניין לי. אז את כאילו... אז הולכת לאיפה? אז אחרי שתבין את החיים תלכי, למה? עד שהבנת את הכל לעזור? מה יש לי לחפש פה? אם אין לי עניין? הפוך, כרגע אין לך עניין. אם תביני, אולי תישארי. למה? כרגע מה יש לך לחפש פה? כרגע למה להישאר פה? כי יש לי עניין. מה זה עניין? יש לי חיסרון להבין את ה... למה את פה? את המהות, כן. כל הדברים.